זו הייתה דוקטור אורית וולף, חברה חדשה באגודה על תקן משוררת, או על תקן מנגנת. אנחנו נפתח את הטקס בדקה דומייה. בבקשה לשבת. אנחנו החלטנו על קיום אזכרה דווקא היום, שזה בעצם יום חג, כי זה שנה, בדיוק שנה, לפתיחת המלחמה אולי הנוראית ביותר בתולדותינו. ולצערי זה גם יום השנה לנפילתו של אחי במלחמת יום הכיפורים, 24 באוקטובר. והשילוב הזה של מלחמת יום הכיפורים עם מלחמת שמחת תורה, כך אני קורא לה, הוא שילוב מצמרר, שיש לו הרבה השלכות והרבה מחשבות לכולנו, כולל על מה שקדם למלחמה ותוצאותיה. אני אפתח בקריאת קטע משיר ידוע מאוד של נתן אלתרמן מתוך שמחת עניים, החולד. הוא קצת ארוך, ואני חושב שהוא משקף את מה שאנחנו עוברים השנה. החולד. לא להבל נשבעתי לך אומן, לא לשווא עקביך אשוף. עם החולד חתרתי מעומק, וכמוהו עיקש וחשוף. את עצבת ראשי המקריח, את יגון ציפורניי הגדולות, את שמעיני בנפץ הטיח בחירוק הרצפה בלילות. מול מראה משובצת בנחושת, מתנועע נרך האביון. ההולכים על פנייך בחושך, בחצפו מקטלים וחביון. ובצאתי לגונבך כשיבולת, סנברני הנר בהילו, ונותרנו אני והחולד. חשיכים וסמורים למולו. לא להבל נשבעתי לך אומן, ובצר לי גב ארץ אשוף. אל חייך קליתי מעומק, כי החי הוא כישוף על כישוף. תמהוני את, ראי מה נלעגתי, מה שנענתי לכתך ועומדך. גם על קט וטפל לא דילגתי, גם חרדתי מגיל בעדך. מסביבך מחשבתי מהלכת, מחשבתי מסמרת האור, הנזיד הפרור והלחם, והנר שיספיק למאור. ואני הנותן אל ידייך, מיוגה וזקן כאימך, ונושא את עונייך ומרודייך, בלי מפלט ומנוח ממך. את עצבת ראשי המקריח, את יגון ציפורניי הגדולות, תרדתי הכבדה מהשכיח, מועקת הרהוריי בלילות. כי נשברת הינך כשיבולת, וצרינו עומדים על טילם, ונותרנו אני והחולד, חשיכים וסמורים למולם. ובמראה משובצת בנחושת, מתנועע הנר הלוחך, את רואה את פנינו מחושך, ויודעת, כי לא נשכחך. כי חצוי העולם, כי הוא שניים, וכפולי המיית מספדו, כי אין בית בלי מת על כפיים, ואין מת שישכח את ביתו. ובלי קץ אל הרי נחאנו, יושבי חושך ותל ניבטים. נפלאים, נפלאים הם חיינו, המלאים מחשבות של מתים. אני אזמין אחד אחד את הדוברים. אני מבקש שכל דובר ידליק נר זיכרון או נר נשמה, איך זה קרוי, לפני עלייתו. יש לנו פה את הנרות ואת המצת או whatever, אבל אנחנו נפתח שוב בשיר של
הזמר יותם כהן, הפסנתרנית בלה ויינשטוק, אנחנו נפתח עם אבינו מלכנו, בבקשה. Call it.
הדוברת הראשונה, דוקטור דורית זילברמן, שהיא גם ממלאת מקומי, יושבת ראש מאזניים. בוקר טוב. אני מאלה שלא יכולים לכתוב בזמן אמת, חכה שהמשקעים של הקפה שחור בוץ ישקעו ואז אני אוכל אולי. אבל הרחקתי עדותי, אתם יודעים איזו השקרן הטוב מרחיק עדותו, ל-1903, אבל אתם הרי תשבו, אני כתבתי את זה כמובן אחרי השבת הנוראית ההיא. תמוז תרסד, חיים שלי, להתאהב בך בתוך האבל הנורא. יושבים אנו ומבקים את אסוננו, ואתה כתבת לנו, התפללו אתם עליי. איבדנו כולנו את השביל אל אלוהים, לא רק אתה. 49 מתושבי העיר נרצחו בדם קר. 49 אנשים טובים שלא עשו רע לאיש. 49 שכל חטאם היה שנולדו יהודים. ולא רק הם, אנסו נערות בעירנו, ובין ההרוגים כמה נורא, זקנים וילדים. הלא הדעת אינה סובלת את גודל האסון שנפל עלינו. 700 נפצעו, חנויות ובתים נבזזו, נשרפו ונהרסו. חוץ מלבכות לא יכולתי לעשות דבר. כבר שבוע שאני בוהה מול החלון ובוכה בלי שליטה. נאספנו כאן הערב כדי לדבר, אבל הדיבור לא בא אל פינו. אחים הגיעו ממרחקים להיות איתנו באבלנו, ואתה במשלחת איתם. נאספנו לחשוב ביחד מה לעשות, ואנחנו יושבים ושותקים. חיכינו לך. ידענו שנשלחת לכתוב על אסוננו, לדווח לעולם. אולי יהיו לך גם מילות נחמה עבורנו. הנה אתה עומד בפתח הבית, וחושף אותנו לחשיכה שבחוץ. ואומנם אביב עכשיו, אבל כפור חודר פנימה כמתגנב על מעילך. בתוך הבית פנימה, עם בועחה, הערב נטען חשמל. באת אל חדר האורחים הזה ולא ידעת מי ימצא לך פה. אמרו לך שיחכו ראשי המדברים של קישינב בבית סליפיאן. אמרו לך רובם מתבוללים, כלומר רובנו. מיד פתחת כמו נביא זעם. לא אני באתי והזכרתי לכם שאתם יהודים, רבותיי. יש מי שעושה זאת עבורכם בדרך הקשה. אני פה רק כדי לגבות עדות. ויכוחים מרים לא התמשכו פה הלילה. אתם כולכם אנשים רפואיים, נשברים. ואישה רעננה, רכה וסמוקת לחיים, מגישה לי תה. הגשתי לך תה. בכי, דמעות, עיניים אדומות. ההיריון החליש אותה. מאז שקרה הדבר היא יושבה לחלון ובוכה, אמר לך בעלי. אני חוזרת להיות ילדה קטנה בסוודר כחול, ושערה השחור הרך אסוף על עורפה. הבית גדול וחדריו מרובים. שטיחים גדולים וכחולים מאותרים בשושנים, בצבעים רכים מרפדים אותם. בעד החלון הגדול, במהלך היום, אני רואה את הסדרה והגן הקטן שמעבר לה. ספסל אחד קבוע בו, ואנשים עייפים מתיישבים לנוח בו. כתמי האור נופלים על עלי העצים וזורחים דרכם למטה. כאן אני אוהבת ללעוס לאט את פרוסת הלחם שלי ולשתות את התה שאימא מביאה לי אל עדן החלון. עולמי כולו בתוך החלון, מצחי ואפי נמחצים על הזגוגית. אלא שאני לא ילדה קטנה עוד, אני אישה צעירה שנושאת ברחמה עובר, שעולמה חרב עליה. מאין יבוא עזרי לא ידעתי. ישבתי מול החלון ובכיתי. בעלי ניסה לנחם, הניח יד על כתפי. אחרי דקות אחדות הסתלק ממני, ניסה להימלט אל עשייה כדחתנית. עכשיו כשבאת, הכל נפסק. כולנו נקבצנו סביבך כמצפים לגאולה. כל העולם שמע על פרעות קישינב, אמרת, באודסה וגם בניו יורק. כבר לפני שבאתי, כתבתי כמה שורות, אמרת, וקראת לפנינו. לכדה אותי הכותרת של השיר, על השחיטה. כן, צדקת. צריך להשתמש במילה הבוטה ביותר העומדת לרשותנו. לא הצלחתי להתרכז. מה לי שיר עכשיו? פתאום חדרו אליי המילים.
שמיים בקשו רחמים עליי. אחר כך עוד מילים מדם לבך קראת, שלא הצלחתי לחברן זו לזו, ואז קלעתי את שפתיך אומרות, התפללו אתם עליי, אני ליבי מת ואין עוד תפילה בשפתיי. הדמעות שוב השתלטו עליי וזלגו מעצמן. כמה קשה לדמיין את האלימות והאכזריות שבהן נתקלו הנשים הצעירות שלנו. ועכשיו אתה ממש זועק. וארורה אומר נקום, נקמה כזאת, נקמת דם ילד קטן, עוד לא ברא השטן. הבטתי בך קוממיות. לא אהבתי שהכל כבר התקרש בלבך, עוד בטרם שוטטת בעיר, ובטרם ראית במו עיניך מה שקרה. אמרתי לך בכל נועז שאינני יודעת מאין יצא. קודם לך אל עיר ההרגה, ובאת אל החצרות, ובעיניך תראה, ובידך תמשש על הגדרות ועל העצים ועל האבנים, ועל גבי טיח הכתלים את הדם הקרוש ואת המוח הנקשה של החללים. לימים אראה את המילים שלי בתוך שיר שלך, שתקרא לו בעיר ההרגה. לימים אהיה גאה שאני הקטנה תרמה לך שורה. בזכותך יזכרו לעד את הפרעות בעירנו, כי שינב לא תימחה מהזיכרון. ולבקשתך, בהמשך הקשר שלנו, אתרגם את השיר כולו לרוסית. לימים תתאר את מה שתראה במילות העל מוות, כי קרא אדוני לאביב ולטבח גם יחד. השמש זרחה, השיטה פרחה, והשוחט שחט. תודה רבה. תודה רבה. רק אני אגיד את המכתב בדיוק. כתבה. זה מתוך מה? זהו, זה סיפור קצר, וזה על הרומן שהיה בין ביאליק ואירה סליפיאן, שהייתה המתרגמת שלו לרוסית, כבר הבנתם. את הסיפור אני כתבתי, חלק המצאתי, חלק ציטטתי. אני מבקש מישי שריד. בוקר טוב. כמה ימים אחרי השבעה באוקטובר, התבקשתי לעזור בכתיבת הספד לזוג חברים מקיבוץ בערי, שנרצחו ביום הזה. סיפרו לי שיש מסורת בקיבוץ בערי, בהלוויות לספר די בהרחבה על קורות החיים של המנוח או המנוחה, ובגלל כמובן הנסיבות ומספר החללים העצום והמצב שבו החברים היו נתונים, לא היו יכולים לעשות זה בעצמם, ולכן ביקשו עזרה של סופרים ואנשים שכותבים. בפרק, כמובן שהסכמתי, ופרק הזמן היה מאוד קצר, כי היה צריך, קיבלתי את המשימה אחר הצהריים, ולמוחד בבוקר כבר הייתה הלוויה, ושלחו לי בכתב מה שיכלו לשלוח, קורות חיים של האנשים האלה. זהבה וזאב הקר, זכרם לברכה, שנרצחו באותו יום. הורים, סבים, סבתות. נקרא לכם קטע קצר מהספד הזה. מאז שהכירו לפני 46 שנה, עשו זהבה וזאב הכל יחד. זאב זרם עם כל השיגונות של זהבה. זהבה לא נהגה, וזאב היה מסיע אותה לכל מקום ומחכה לה. בזכות זה הוא אמר, אני מכיר מקומות חדשים. בימי הולדת תמיד קנה לתכשיט במתנה והוסיף ברכה מרגשת. הכבוד ביניהם נשמר כל הזמן, גם כשהיו פה ושם קונפליקטים.
תמיד ידעו להכיל אחד את השנייה. הם הסתכלו אחד לשני בעיניים וידעו מיד מה אחר חושב. זאב היה תמיד מחמילה. הם התחבקו והתנשקו בכל פעם שנפגשו או נפרדו, והעבירו את זה לילדיהם, שנוהגים גם הם להתחבק ולהתנשק בכל פגישה ופרידה. הם היו סבא וסבתא מדהימים ל-11 הנכדים והנכדות שנולדו להם. זהבה הייתה מחוברת אליהם ומעורבת מאוד בחייהם. זאב אמר לנכדים, כל עזרה שצריך תבקשו. תמיד לקח והחזיר אותה מכל מקום, ובכל פעם שהתבטל שיעור בבית הספר התקשרו מיד אליו. זאב וזהבה אהבו מאוד לטייל בארץ. כשזאב יצא לפנסיה הוא קנה ג'יפ וטייל עם הילדים ועם הנכדים. לא משנה לאן, העיקר לנסוע, לטייל ולהרגיש את הטבע. כשהילדים היו קטנים, זאב לא הסכים לצאת לחופשה משפחתית באוהל, כי אמר שהיו לו מספיק אוהלים במילואים. רק אחרי שיצא לפנסיה ולכבוד הנכדים, הסכים לישון איתם באוהלים. הם אפילו קנו לו במתנה אוהל ליום ההולדת. ואני פוסח קצת, זהבה וזאב האקר היו אנשים טובים, בני אדם מוסריים, ערכיים, חרוצים, אנשי עבודה ומידות טובות. הם אהבו את משפחתם, ילדיהם ונכדיהם, והיו מסורים להם מאוד. הם אהבו, כיבדו והריצו זה את זו בכל יום ובכל שעה ועד הרגע האחרון. וההספד מסתיים בשיר של המשוררת זלדה, שלומי קשור בחוט אל שלומך. והחגים האהובים ותקופות השנה הנפלאות, עם אוצר הערכות, הפרחים, הפרי, העלים והרוחות, עם הערפל והמטר, השלג הפתאומי והטל, תלויים על חוט הכמיהה. אני ואתה והשבת, אני ואתה וחיינו בגלגול הקודם, אני ואתה והשקר, והפחד, והקרעים, אני ואתה ובורי השמיים שאין להם חוף, אני ואתה והחידה, אני ואתה והמוות. וישבתי את זה וכתבתי והדמעות ירדו מעיניי על אנשים שלא הכרתי. וכמותם, כל אחד שונה מראו ומאחר, בגילאים שונים, ממקומות שונים, סיפורי חיים שונים, נרצחו ככה המונים המונים, ואני מנסה ככה במהלך השנה, כמה שאני מנסה ללמוד אחד אחד את סיפורי חייהם, אני לא מצליח כי המספר הוא עצום, זה מאוד קשה להכיל את זה. אז מה שאני לפחות מנסה לעשות, זה את החטופות והחטופים שנמצאים עכשיו בעזה, לפחות עליהם ללמוד ולהכיר אותם כבני אדם ולא רק כמספר. אני רוצה לקרוא קטע קצר מאוד מהספר האחרון שלי שנקרא פאנליסט. שי ראה מסוק צבאי מכוון את עצמו לנחיתה מעל למשטח העגול שעל גג בית החולים העירוני, כאן, והתפלל שעומר לא נמצא בתוכו. בלילה הופיע עומר בחלומו מכוסה בתחבושות על פניו ואמר לו, אבא, התעברתי, לא אראה אותך עוד בטלוויזיה. זה לא חשוב, שי ניסה לשכנע אותו. אבל אני רוצה לראות אותך, אבא, עומר התעקש, אתה כל כך יפה שם, ושי השיב לו, לא, אני מכוער, וכך המשיכו להידיין הלוך ושוב עד שהתעורר בבתה משנתו. שי קרא ושמע בערוצים אחרים את סיפורי החטופים, ואמר לעצמו שאילו גוני, ביתו הייתה בשבי, היה מוותר על הכל כדי לשחרר אותה. אין דבר בעולם שעומד נגד חייה ושפיות נפשה, אפילו על המדינה היה מוותר בלי שמץ של איסוס, והיה יוצא שוב לגלות כיהודי הנצחי חסר קול ולבוש סק, עד שאולי נחזור בפעם הבאה בעוד 2,000 שנה. אבל זה לא ביטחה שם, חשב, אין לך לשפוט את ענייני המדינה כאילו היא מעונה שם במחילות, כך שכנע את עצמו. אלוהים מאוד נוכח בשנה הזאת וביום הזה, ואנחנו יודעים גם שהיום מתוכננות חגיגות עם מוזיקה וריקודים בכל מיני מקומות. וגם קראתי בכוונה את השיר של המשוררת זלדה, שאלוהים שלה הוא אלוהים שאין כמוהו, לטוב ולחסד. ואנחנו צריכים לבחור לעצמנו את אלוהים שלנו, איזה אלוהים מלווה אותנו,
ואיזה אלוהים ימשיך ללכת איתנו, ואם היום הזה זה יום של חגיגות, או יום של אבל וזיכרון, ובעיקר האם אנחנו הופכים את המלחמה, ואת שפיכות הדמים, ואת הסבל, ואת הגורל הנורא, לאידיאל, שאיתו אנחנו ממשיכים עד אין סוף, או שאנחנו מתייחסים למלחמה ככורח נורא, ולצורך להגן על עצמנו ככורח נורא, שאי אפשר להימלט ממנו, אבל מחפשים עתיד אחר, ואלוהים אחר, ואידיאל אחר לשאוף אליו. תודה רבה. תודה רבה. אורית וולף נמצאת עוד? כן. בואי. פשוט אורית ביקשה להשתחרר קודם בגלל איזשהו בעיה אישית שלה, משפחתית, אז ניתן לה את הקטע הנוסף. תודה רבה. אני רוצה לשתף אתכם בשיר קצרצר שכתבתי ממש בשבוע של המלחמה, בשבוע הזה של השביל לאוקטובר. תפס אותי בטיול במצרים ונתקעתי לא מעט באמן, וכשחזרתי כתבתי על דברים שלא שומעים משם. רעש מטוסי הקרב מבוקר עד בוקר, מכוניות שלא צופרות, רדיו ללא פרסומות, אנשים עם דמעות ברחובות, משפטי נחמה בנפשות שמעולם לא הכירו, הדממה בבית הקפה הרועש, צפצופי התראות פיקוד העורף, קוד החדשות, ציפורים מודאגות, הס חדש ברחובות, נשימות נעתקות. אני רוצה לנגן לכם את לו יהי בעיבוד נפלא של דורון טויסטר. תודה רבה לאורית. רק בריאות. אני מבקש את אדיבה גפן, גם היא סגניתי ויושבת ראש מועצת גנזים, שבוודאי גם תספר לנו איזשהו חוויות מגנזים.
מי שרוצה להתאמן בינתיים על הדלקת נרות, הוא יכול. בוקר טוב, ביום עצוב. בסביבות ה-20 כאן? לא עומד. בסביבות ה-20 באוקטובר, יום שישי, אני מקבלת טלפון. על הקו, רני, מעולם לא שמעתי את שמו, אומר לי, ארכיון של אנה דדלדן נשאר נטוש בקיבוץ בערי. האם מעניין אותך? למחרת כבר פגשתי את שרי אלדן, אשתו של אנדד, שרצה בתי לפגוש ולדעת מי הם האנשים שרוצים לקחת ולסוע ולאסוף את הארכיון הנטוש של אנדד בקיבוץ בערי. פגשנו את שרי ושמענו את סיפור ההצלה המופלא של האנשים האלה. שרי ואנדד ישבו בדירה שלהם, לא במדמד, בדירה שלהם בקיבוץ בערי. משום מה היא לא נעלה את הדלת. ישבו בחדר, סביבם רעש, צרחות, רימונים, ילדים צורחים, כלבים נופחים, והם ישבו בשקט, והדלת נפתחה. הדלת נפתחה, לא נבעתה, אלא נפתחה, ועמד בכניסה נינג'ה, השחור, שחור, עם הסרט למעלה, עם ה-RPG, כל העניין. הסתכל על הזוג הזה, על הנדד בין המאה כמעט, ועל שרי, אשתו שלידו, עיניים בוערות, אישה שכולה אש, ויצא. ונשארו לשבת. וכמו שהיא אמרה לנו, חשבתי אולי אני כבר בגן עדן. לא עברה שעה ונכנס שני. והסתכל על הזוג, ואז הוא עושה מוטט לשרי, שהוא בעצם צריך שירותים. והיא מראה לו. והוא יוצא ועושה לה. תודה, ועוזב עם ה-RPG, עם הסרט וכל העניין, והם נשארים לשבת, אנדד והיא. אנדד לא בדיוק יודע איפה הוא ומה קורה סביבו, אבל הוא איתה, והם אוהבים אחד את השני וטוב להם. ונכנס שלישי אחרי כמה שעות, אבל הוא כבר רצה משהו אחר, הוא כבר חיפש אוטו. אין להם. כמו שהיא אומרת, בבית שלי הכיסא מחובר למשענת עם חוט, איזה אוטו. נתנה לו את המפתחות לקלנועית. קלנועית בערך מהתקופה ב-1903 בערך. יצא החוצה עם המפתחות, שמעה אותו מנסה להתניע ונעלם, והם נשארו לשבת כך עוד 20 שעות, עד אשר חילצו אותם והעבירו אותם לים המלח. כמה ימים אחר כך קיבלתי אישור מהמשטרה, אישור מהצבא. נירה וצביקה עזרו לנו וסחרו לנו, אוטו ענק, ירדנו למטה, ארבעה מאנשי גנזים, אני, אנוכי ועוד שלושה מהצוות, עם מרצדס ענק, באמת, ממש מיניבוס גדול, כך ירדנו לקיבוץ בערי. הגענו לקיבוץ בערי עם מפה שנתנה לי שרי, שבה היה כתוב בדיוק איפה נמצא תרגומים של אנדד, איפה השירים שלו, איפה מכתבים, איפה קטעי עיתונות, הכל היה. מה שהיא לא ידעה, שהבית לא נהרס, לא נשרף, אבל נבזז, ולא לקחו כלום. מי רוצה לקחת ספר של אבות ישורון, כשאתה בעצם בא לקחת מכוניות או סוסים, או אני לא יודעת מה, מקיבוץ בערי. אספנו את הארכיון של אנדד, במשך 4 שעות עבדנו שם, אני חושבת שלא הוצאנו מילה מהפה. עבדנו במשך 4 שעות, אספנו את כל מה שיכולנו לאסוף, כולל תרופות ובגדים ונעליים להביא לסרים, משום שהם יצאו ככה, לקחו אותם מהבית, שמו אותם על משוריין או משהו והעבירו אותם לים המלח. הארכיון הגיע למכון גנזים ואנחנו עכשיו מטפלים בו באהבה גדולה, בנאמנות. משום שזה ארכיון של אנדד שהוא בעצם בשבילנו. עכשיו, אחד הדברים המרשימים שכשנכנסנו היה השעון. והשעון הזה עמד על השעה, תסתכלו, 6:25. כשראיתי את השעה ואת השעון, אני לא יכולתי לנשום. אני טלפנתי לשרי, אמרתי, שרי, מה זה? אם אני תסתכלי, זה שעון אולי בין 100, מהתקופה של ה... ממש ככה. אין בטריה כבר 20 שנה, חלוד לגמרי, אין זכוך כלום. השעון הזה עמד במשך 20 או 30 או 40 שנה בחדר שלהם על השעה הזאת.
טלפנתי לשר, שר, אני יכולה לקחת אותו? אמרה לי, כן. הוא היום עומד במכון גנזים על הארון של שאול צ'רניחובסקי, שם אנחנו שומרים אותו. באים אליי אנשים, אומרים, לשים זכוכיות אולי, לשום דבר, לא בטריה, שום דבר. זה השעון של שרי ואנדד מהקיבוץ. ואני רוצה לקרוא לכם, מתוך הדברים, מתוך הארכיון הענק שלו, זה ארכיון ששרי ילדן מטפלת בו, זאת מנחת האהבה שלה בעצם למשורר שהיא אוהבת. אנחנו משערים שהדברים שנכתבו בסביבות 1960, זאת השערה של שמעון דובנוב, הנכד של, שהיה אצלנו והוא אשר נתן לנו את השערה. הסכסוך, המאבק לשחרור ההרוגים, הם בחוויות התשתית ביצירתי. הכלי ששמו שירה רגיש, ויש לשומרו משחקות. האירועים האחרונים בסכסוך הישראלי ערבי הם פצע שוטט שדמו רווי ביצירה שלי. כשקם אני משולחן הכתיבה ויוצא מחוץ לחדרי ליד שער הקיבוץ, רואה אני את אותם מחנות פליטים מעבר לגבעות בגבול רצועת עזה. הייתכן שחוויית יסוד זו של סכסוך הנמשך מאז נעוריי לא תהיה משוקעת בכתיבתי? אני שגדלתי על כך שמגדל שן לא מגן על אף אחד, ויש איסור להסתגר מפני הסביבה, מפני תקוותיה, מפני מכאוביה, הייתכן שלא יכאב גורלם של ילדים ונשים הנולדים וגדלים במחנות פליטים? בייאוש של אין תקווה ואין עתיד ושל ילדים בקיבוץ, בקיבוץ של יד הגדר, שעליהם לישון שנים במקלטים. המצב הזה של שני עמים הנאבקים על חייהם ועתידם מוצא ביטוי בשיריי, בכתיבה על מצבו של האדם. אבל דרך המעבדה האמנותית, הביטוי המורכב הוא המתאים למורכבות הבעיה, כשם שאין פתרון של שחור לבן, כך אני נזהר שלא לגלוש לפמפלט פוליטי, כי המענה של המניפסט הפוליטי שונה מן המענה האמנותי. כל כתיבתי משוקעת בכאן ובעכשיו, במקום, בנוף הסובב אותי, ובאנשים הסובבים במעגלים מתרחבים ומתפשטים. מוויתי והלאה ובא גם גורלם של אנשים מחוץ לביתי הקיבוצי, מחוץ לביתי הלאומי. גם להם זכותם לקיום, לעצמאותם. אך זו צעקה של ממעמתים קראתיך בדרכה של שירה. אני החי שנים פה ליד גבול רצועת עזה, יודע כי בלי שלום של הכרת זכויות הפלסטינאים לא יהיה שלום, ולא רק שזה משפיע על כתיבתי, אלא אני רואה לעצמי צו מוסרי ואומנותי לא לחדול לבטא זאת בשיריי. אנדד אלדן התפרסם מאוד כששירו על קירות בערי התגלה מחדש, למרות שהוא נכתב ב-2014 לזכרה של ביתו שנפטרה. יש בתוך השיר הזה כמה שורות שהם אולי תשובה למה שהוא כתב. אני לא אקרא את כל השיר. ואפלת לילה ויללה כמקור לתפילה, כי נפלו ילדיה ודלת נעולה, לרחמי שמיים נושמים שממה ושכול, הורים ללא רחמים, מי נחם, כי כללה לוחשת על טל ומטר, ומותר לפקוט למי שיכול. יש שעה רוחשת שחר, אך יש שחר והילה. אנדד אלדן, קיבוץ בארי. תודה רבה. לא שמעתי. תחזיקי רגע את השעון שוב. נכון, לא יומן. וכל זה עם ריחות המוות והשקט שסביב בארי. תודה. גד קינר, בבקשה. להחליטי דירה זאת.
לא ידעתי כל כך איך פותחים את הבוקר הזה, את הדברים, קשה להגיד בוקר טוב, קשה להגיד חג שמח. צביקה פתר לי את הבעיה כשהוא השמיע את האוקסימורון, מלחמת שמחת תורה. ופתאום חשבתי על הברכה המקובלת לרגל הזה של סוכות, מועדים לשמחה, אבל לא מועדים במובן של זמנים, אלא מועדים במובן של מועדים. אנחנו מועדים לשמחה. לא הולכים אליה, לא רצים אליה, לא רוקדים אליה, אלא מועדים אליה. שלושה שירים שנכתבו במהלך השנה הזאת. השיר הראשון נכתב בעשרה באוקטובר 2023, שלושה ימים אחרי הטבח, והוא במובן מסוים צופה פני עתיד. החמאס ירה, השיר נקרא שיר הרעים. החמאס ירה בהם לפנים, המדינה ירתה בהם בגב. הסתבר שאין צורך בבורות כמו בפונר או בבאבי יאר. גם במישור פתוח אפשר לרצוח יהודים, ואפילו בלי להפשיט אותם, הם ממילא חצי ערומים. יום אחד יאספו שם בשדה ברעים את הקפקפים, את בקבוקי הוודקה, את תרמילי הגב, הסקשים, המשקפיים הרמוסים, הניידים הזרוקים, ויסדרו אותם במוזיאון. קפקפים לחוד, בקבוקים לחוד, תרמילים לחוד, הנרצחים לחוד, החטופים לחוד. ולניצולים יקראו שורדי רעים, כדי שלא יצטיירו כקורבנות. ומישהו יכתוב עליהם את שיר הרעים, שישירו ביום הזוועה והגבורה. ותלמידי התיכון יישאו לרעים במקום לפולין, זה יותר זול. ומישהו ינעם, לא האמנו שבמדינת היהודים ייתכן פוגרום כזה, ומישהו יתקן אותו, לא פוגרום, שואה, שואה, מותר להשוות. ותשקוט הארץ 40 דקות. השיר השני נכתב אחרי עסקת החטופים הראשונה. זו שחזרה, זו שחזרה מן התופת, זו שהנוצות היפות של גופה ונפשה נמרטו אחת אחת ואסרו עליה לבכות. זו שחיוכה עוטף כפלומה דקיקה את מגור ליבה. זו שחזרה מן התופת, זו שעומדת מול תמונתה שעל הקיר ותוהה, מתי יחזירו אותי? האם אחזור אי פעם? והשיר האחרון נכתב בעשרה באוקטובר 2024. בלדה לעוזב, שיר אהבה. אסוף רגליך, אסוף רגליך, אסוף ידיך, אסוף עצמך, כרוך הכל לחבילה ולך. קשור היטב שלא תתפרק בדרך, ממילא קשה לך. ולך, לפני שתתחרט, הזדרז. להרכיב את עצמך מחדש, אם ניתן בכלל, תוכל שם. עכשיו, לך. כאן, אפילו הבלתי אפשרי, נעשה בלתי אפשרי. לך לכל מקום אשר אליו תגלגל אותך החבילה. רק אל תקשיב לי. אל תלך אל המקום אשר אראך. רק לא לארץ זבת חלב ודבש, שאותם רק העשירון העליון מסוגל להרשות לעצמו. הייתי בא איתך. היינו באים איתך, לו יכולנו. אנחנו שתולים כאן, לנצח נצחים, כמו שרק אוהבים וקבורים יכולים. תודה רבה. יותם, בבקשה, עם בלה.
was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing, hallelujah. תודה יותם ובלה, יותם עוד יסגור את הערב. אני מבקש את הסופרת יהודית רותם, בבקשה. בוקר טוב. אני קצת אסתה מהאווירה הזאת, ואני אשאר בה גם כן.
קודם כל, מי שקרא את הפואמה של שלמה אפרתי אתמול בארץ, לא נשאר אותו בן אדם. אני רוצה דווקא קצת לספר לכם על שמחת תורה בנעוריי, בילדותי ובנעוריי, ואחר כך אני אקרא משהו. כשהייתי ילדה ונערה, גרנו בשכונת זיכרון מאיר, למרגלות ישיבת פוניביז' שהסתרעה על גבעה רחבה מאוד, ארוכה מאוד, מצפון לדרום השכונה. וכל החגים בבני ברק ובשכונה הזאת במיוחד, הייתה בהם תכונה לפני ואחרי, אבל בערב שמחת תורה הייתה תכונה אחרת, מין תכונה כזאת אירוטית, מחתרתית, אחרת, שונה לגמרי. כל הבנות בעיקר, וכנראה גם בחורי הישיבה, התרגשו מאוד לקראת החג הזה. הבנות התלבשו בקרינולינות, זה הכל, אני מדברת על גילי, כן? לפני הרבה שנים. בקרינולינות רחבות, בהירות, עם תחתיות עומדות כאלה למטה. והבחורים היו בישיבה עם החליפות שלהם, ועם הז'קטים, ועם הכובעים. והבנות רצו, חיכו כבר לרגע שתיגמר הסעודה, והן רצו לישיבה. עלו במדרגות המעוקלות לעזרת הנשים, ושם היו לנו שני אויבים. שתי אויבות בעצם. אחת, הסבכה. עזרת הנשים, מעזרת הנשים לעזרת הגברים, היו צריכים, הייתה סבכה, דמויית חלת דבש, ודרכה היו צריכים, רק דרכה אפשר היה לראות את עזרת הגברים. האויבת השנייה היו הנשים הזקנות, נראו לנו זקנות, שישבו ושמרו על המקומות שלהם כעל קרנות המזבח, ואנחנו כמובן הצלחנו בכוח רצוננו ועוז רוחנו לסלק אותן מדרכנו. מה רצינו בעצם? רצינו לראות את הבחורים רוקדים, ולכל בחורה, לכל נערה, לכל חברה, והיו לי גם שתי אחיות בערך בגילי, לכולנו היה איזה אהוב לב סמוי, שלא ידענו את שמו. ורק ראינו אותו עובר על פני הבית, או פגשנו, ראינו אותו באיזה חתונה, והסתכלנו עליו והתאהבנו בו, והשאר היה כבר נתון להורים ולשטחנים, אבל בשמחת תורה, בערב שמחת תורה, היה קר נרחב לרומנים, כי הבחורים היו עומדים למטה בהתחלה, בהתחלת הערב, עם סיגריות, שזה היה מאוד גברי אז, והייתה חשיכה על התג מורה, ורק ראו את הקרינולינות ואת הגחליליות אור של הסיגריות, ומזה יצאו הרבה מאוד שידוכים ובתים חרדיים לתפארת. ואחר כך הרבנים תפסו מה שקורה, והם מסרו על הבנות להגיע, ומאז, זה היה מאוד מצער, נורא נורא הצטערנו וכאב לנו הלב, כי זה היה היום הכי רומנטי במשך השנה. אז זה היה שמחת תורה, זה היה קצת דומה אפילו לפורים, כי שתו הרבה יין והשתקרו, ואכלו מאכלים שאכלו גם במשפחה שלנו, אכלו אותם המאכלים שאכלו גם בפורים. ועכשיו אני אקרא את ההמשך. אני רוצה לענות על השאלה הקשורה בשמחת תורה, לא השנה, אלא בשנים קודמות. לשמחה, מה זו עושה? שואל קהלת הדיכאוני והמדחדך בפרק ב'. מדוע שמחים בחג הזה שמצטרף לשרשרת החגים בימים הנוראים וחותם אותם בחותם אז של שמחה? התשובה לכך היא, תודה, שבשמחת תורה נסגר המחזור השנתי של קריאת פרשיות השבוע בכל שבת. הוא מתחיל מחזור קריאה חדש. השמחה נובעת מהשלמת הקריאה של השנה הקודמת, והתחלת הקריאה החדשה. הנה עברה שנה, עשינו משהו, ואנחנו מתחילים מיד עשייה חדשה, שמסמלת את הקשר ההדוק והבא לנתק לתורתנו, למקורותינו. אני אוהבת לקרוא בתורה, ומשתדלת לעקוב אחר הפרשה השבועית. מכל פסוקי התורה ומכל הפרשנויות של רש"י, גדול המפרשים, יקר לי במיוחד פסוק אחד בספר בראשית, פרשת וישלח, פרק י"ב. ההקשר הוא להזכירכם, יעקב חוזר לארץ מולדתו עם משפחתו הענפה, עבדיו ומקנהו, והנה מודיעים לו מלאכיו, שליחיו, באנו אל אחיך, אל עשיו, וגם הולך לקראתך, וארבע מאות איש איתו.
יעקב הוא איש מעשה, כדי לקדם את פני הרעה, הוא חוצה את מחנהו לשניים. אך תגובתו המיידית, האינסטיקטיבית, היא, וירא יעקב מאוד, וייצר לו. ורשי מרחיב ומפרש כדרכו כל כפל לשון. וירא, שמה יהרג. וייצר לו, אם יהרוג הוא את האחרים. את פירושו הוא מבסס על מדרש תנחומה ועל מדרש בראשית רבה. זהו הפסוק והפירוש העיקרים לי ביותר. הם מבטאים השקפת עולם הומנית שלמה בתמציתיות ובאמינות. יעקב פחד מאוד פן יהרג, זה טבעי. ובה בעת צר היה לו, מלשון צרה, על שאולי יהיה עליו לגרום למותם של אחרים. מילים אלה יקרות לי, ובשבילי הן מאושיות עולמי המוסרי. ויש עוד. בספר שמות, אחרי קריאת ים סוף, כתוב, ולא קרב זה אל זה כל הלילה. ואומר המדרש, שהמלאכים ביקשו לומר שירה באותו ליל גאולה ראשון. אך אלוהים בכבודו ועצמו עצר באדם ואמר, מעשי ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה לפניי? המצרים, האויבים, היו בעיני האל מעשי ידיו. ועל זה נאמר גם במשלי, בנפול אויביך אל תשמח. מה שאני רוצה לומר כאן בעיקר הוא בלשון בקשה. חברים יקרים, אתם כולכם חכמים ונבונים. התורה אינה מונופול, היא של כולנו, לא בשמיים היא ולא מעבר לים. אל תשאירו אותה לבלעדיות פרשנותה מצרה, האתנוצנטרית והאנטי-אומנית של חרדים וחרדלים, כי את תוצאותיו של המחדל הזה אנחנו רואים היום לעינינו. ועינינו זולגות דמעות ודמעות דם, וליבנו חשך. אל תוותרו על חלקו משמעותי בתרבותנו. לימדו את התורה בעיניים פקוחות, חדשות, ועדכנו לפי הצורך. התורה אינה מכלול אחד ואחיד, יש בו הכל מכל. נאמר לנו ובחרת, ואנו נבחר בחיים, בטוב ובמוסר. 70 פנים לתורה, ובמכלול הפנים הרחב, עתיר המשמעויות והמורכב הזה, יש מקום לפן שלנו. ומתוך המכלול הזה, אנחנו עיצובים על שמירת הצלם האלוהי, על בנפול אויביך אל תשמח, ובעיקר על הפחד הגדול, פן יהרוג את האחרים. השבת הזאת, שבת בראשית, מדובר על הבדלה בין האור לחושך, שנזכה להבדיל בין האור לבין החושך, כי זה מאוד קשה בימים אלה. תודה רבה. המחזאי יהושע סובול, שאמור היה להגיע, נחבל אתמול בירידה או בדרך למקלט, או לא איך שאנחנו קוראים לזה, והוא מצטער ולא יגיע אלינו. אוקיי, אני מבקש את סמדר שיר לעלות, בבקשה. גם בבית שלנו, כשמתחילה הזקה בליצועק, אל תרוצו, כולם רצים. והאמת היא שהדרך היחידה שלי לשמור על השאריות של שפיות דעתי בשנה הזאת, זה בזכות העובדה שלילדים שלנו, הם גרים ברחבי המרכז, בדירות בלי ממד, ולכן כולם באים לסבתא וסבא. 12 נכדים, ברוך השם. כולם אצלנו, וזו דרך אחרת לחוות מלחמה. יש גם ביניהם חלוקה של מי מכניס איזה כלב, כי גם הכלבים צריכים לקנות. אז כל אחד גם אחראי לכלבים, כי הם באים יחד עם הכלבים, אתם מבינים? וכל זה הקדמה לזה שבעצם הדבר היחיד שהצלחתי לכתוב בשנה האחרונה, אין לי מושג מה אם הוא יבשיל לידי ספר או אנתולוגיה או אני לא יודעת מה, אבל זה משהו שיש לו כרגע שני שמות רחם. האחד הוא, יש מלחמה שאין לה סוף, והשני הוא ילדים כותבים דמעות. שבעצם אני מדובבת ילדים מכל מיני מקומות ושלהם אני מגיעה בעיקר במסגרת עבודתי בידיעות אחרונות ושומעת איך הם חווים את המלחמה
ובכל פעם אני אומרת לעצמי, הלוואי שהם יזכרו את הדבר הקטן הפיצי שגרם להם לרגע לחייך. למשל, אושר אחי הגדול יצא לסלון בצעקות, אתם חרשים או מה? יש מלא אזעקות, לממד, מיד, מלחמה. איך רק הוא שמע? מה, באוזן של אושר יש איזה מכשיר משוכלל שקולט רוחות מלחמה? בסוף לא התאפקתי, שאלתי אותו, ואושר ענה, פח. כי תמיד יש רק אחד ששומע. זה פחות. למשל, בגן שלנו כבר אין אבאים. אפילו בשישי בצהריים אחרי קבלת שבת, רק אמהות עומדות מאחורי השער. וגם סבתות ומטפלות וגם אחותו הגדולה של סער, שתמיד אוספת אותו בשישי בצהריים כשהיא חוזרת מהבסיס. היא חיילת, לא קרבית. בגן שלנו כבר אין אבא בא, כמו שאנחנו אוהבים לשיר. וגם רק אבא של אופריקו לא הלך למלחמה, בגלל שהוא כבר היה מת ממקודם, והוא בכלל לא נהרג במלחמה, בטוסטוס על הכביש כשהיה מלא גשם. ויש גם דברים שאני לא מסוגלת לקרוא אותם בלי לבכות. אבא מת, אמרה אמא. ואני שאלתי, באמת, אבא שלי מת? ידעתי שאמא רצינית, ידעתי שאמא לא תעבוד עליי, בטח שלא בדבר כזה, אבל זה מה שיצא לי מהפה. אמא שוב הסתכלה לי בעיניים ואמרה, אבא שלנו מת. ואני שאלתי, אבא שלנו מת באמת, באמת? זה לא שאני סתום לגמרי, פשוט לא האמנתי. גם עכשיו אני עוד לא קולט. ובואו נלך לאחרון חביב. לא, יש גם דברים קצרים, אתם יודעים שבאמת אין ילד שלא אומר אותם. אין לי כוח לקום, אין לי כוח למהר, אין לי כוח לישון, אין לי כוח להיות הער. בקיץ של הקיץ ובלי הגזמה, אין לי כוח למלחמה. והאחרון, דרך אגב, אם אני נראית לכם יותר מדי מתוחשטת, סליחה, בואו נעשה, כאן זה שרשרת הנכדים שלי, וכאן זה אוריאל וכפיר, שלא יורדים ממני שנה שלמה. כשאמא באה לקחת אותי מהגן, היא ישר ראתה שאני עצובה. באמת הייתי, מאוד. והיא חיבקה אותי, חזק, אבל בלי למוח, חיבוק טוב. בדרך הביתה סיפרתי לאמא שאבא של עדן בבית חולים, הוא נפצע. כף היד של אמא רעדה, הרגשתי את זה באצבעות. והייתי עוד יותר עצובה כי רציתי שאמא תשמח ותצחק. אמא אמרתי לה, אבא שלנו לא נפצע, נכון? אבא שלנו רק נהרג. באמצע רחוב אמא נעצרה וחיבקה אותי ומאחה אותי חזק. ובסוף החיבוק קרה, אמא אמרה, כן, רק. ילדים כותבים דמעות, זה מה שקורה עכשיו. התחלתי לדבר עם זה, על זה עם איזשהו מול, והוא שאל אותי למה שירצו לקרוא על זה. אולי פעם זה יהיה שיעור בהיסטוריה, הלוואי, אמן. תודה רבה. פרופסור איבון קוזלובסקי גולן. אני לא יודע, גולן קוזלובסקי או קוזלובסקי גולן? טוב, בוקר טוב לכולם. אני חייבת לציין שמהרגע שנכנסתי לפה, מדדתי את הדופק. יש לי את השעונים החדשים האלה, שאפשר למדוד גם את הדופק. וכל... תודה. וכל מי שקרא לפניי הקפיץ לי את הדופק עוד קצת. אני עכשיו על דופק של 100, 110. רק מהאירוע עצמו. אני מעריכה שגם אתם
חשים את הרגש הזה. אני בהשכלתי היסטוריונית, אני עוסקת בהיסטוריה וקולנוע, בעיקר בדימויים. ואני אתחיל דווקא מהקטע ההיסטורי. אני רוצה לדבר איתכם על הדדיות ודברים שאפיינו את היהודים בכל העולם, בכל הזמנים, וקראו לזה פדיון שבויים. לקחתי שתי דוגמאות מהמאה ה-20, קצת לפני המאה ה-20, 1840, הסיפור של עלילת דמשק. עם, אנחנו מכירים את זה דרך מונטיפיורי כמובן, אבל היו מעורבים בעלילה, בשחרור של יהודי דמשק, משה מונטיפיורי, היינריך היינה, משפחת רוטשילד, אדולף קרמיה, אז היה מדינאי בצרפת, ויהודי ארצות הברית בפעם הראשונה. אנשים מרחבי העולם, יהודים מרחבי העולם, בעלי מקצועות שונים, שלא היה להם קשר אחד אל השני, והם התאחדו ביחד לפדיון שבויים של יהודי המזרח. לא היה קשר בין יהודי המזרח ליהודי המערב עד אז, למעט אולי קשרים כלכליים. זה הקשר הראשון שאנחנו רואים שזה קורה. למה? כי הערך הבסיסי של היהדות היה שבן אדם ידע שיש לו מקום בקהילה שלו, ושהקהילה שלו תדאג לו, והקהילה שלו תביא כסף, ותביא אנשים, ותביא השפעה, כדי לשחרר את היחיד והמיוחד שהוא חלק מהקהילה. זאת הייתה הערבות, זה היה אתוס של העם היהודי באשר הוא היה. 1840. אני מדלגת ל-1913, משפט בייליס בקייב. בייליס. קדמו לו שתי עלילות דם קודמות ב-1902, של דוד בלונדס ופנחס דשבסקי. ושוב חברו לאדם אחד, קבוצה של אנשים, בעלי אינטרסים שונים, כאלה שהיו ציונים, כאלה שלא היו ציונים, כאלה שלא היו יהודים, פועלי חשמלית בסנט פטרבורג, אנשים שעבדו בבתי חרושת, לא יהודים, שאספו כסף בשביל משפחת בייליס. גרוזנברג, עורך דין יהודי, רבי יעקב מזה, תנועת יושב ראש התנועה הציונית ליאו מוצקין, גרגורי ברסקי, מיליונר לא יהודי מקייב, שתרם מכספו כדי לנהל את המשפט הזה של בייליס ולדחות את הרעה, שזה היה צריך להיות עונש מוות. כפי שאמרתי, נוספו לזה גם הרבה מאוד אנשים לא יהודים, קולגות של בייליס, אנשי מס, או מה שנקרא לזה הצווארון הכחול. כולם כדי לשחרר יהודי אחד ממאסר. ואני אומרת את זה בהקשר של היום הזה, שאם אנחנו מדברים במלות שנה, לאסון השביעי באוקטובר, הרי אנחנו מדברים גם מלות שנה לחטיפתן של בנותינו ובנינו שנמצאים ונמצאות בידיהם של רשעים, אין מילה אחרת לומר את זה, ואנחנו ידינו רפות, מדינתנו כשלה ושברה במו ידיה את הערך הזה של ערבות הדדית, את הערך הזה של פדיון שבויים, שבו אדם מרגיש בטוח בקהילתו ובעמו, שהם אלה שיחזירו אותו אל כנו. כשלנו כולנו, בין אלה שכל שבוע ואני בתוכם עומדים כאן ברחוב וצועקים חמאס, לבין אלה שיושבים במסדרונות הכנסת, בישיבות, בעליות, ומטיפים מוסר לכולם על ניסים ונפלאות.
השבוע הייתי בסרטו של רנן שור, המעורר, שהוא עשה את זה על סבא שלו, הרב זיידה הלר מצפת, שהוא היה מראשי הציונות כבר מתחילת המאה ה-20 עד שנות ה-70 לערך. הוא היה רב חרדי, יהודית, שהיה גם הרב של הפלמ"ח. בתשובה לגאון אחר שאמר לפני שבוע, איזה ניסים קראו לנו בשנים האלה, בתקופה הזאת, אז אני מצטטת מדברי הרב, הרב זיידה אברהם הלר ז"ל. המעשה היה להתפלל, הנס היה הגעת הפלמ"ח. אני אקרא שני שירים שלי, ובאותו עניין, בשנת החתול ומלחמת העולמות, ידיים רכות, מריחות הדרים נדפו. פרדס נגדע ושדות האפירו בכפור אשן. נטיעות נערמו על תלמים חרוכים כמצבות. שלולית מאופשת ואסל. יתומים מכתפיים תרו מטרה לסתם. אנה הלכה הנמלה, ואיכה יבוא הצרצר. בעין, שיר מחזור עונות שפורק. הילדה איננה, בקצה העיר קולות צהלולים, קול חתן וקול כלה, נחרב ביתך. אני אסכם בשיר אחרון. אכזר מכל אדם שאהב, איהב ואיבד בעין, לש ואפר, עידד והשטיח. רק בכאב ובאובדן, רק באצבע חסרה, ובוהן מרוטה, בבן 20 נטוי חי במיטתו. רק מכך תיסוג הגאולה, מפחד. אכזר מכל אדם לעצמו מו, כעד מפוזר ברוח צלמו. לא יזכר ממנו איש, עולם כמנהגו. אכזרית מכל המלכה, כללה וגידופין לא יגעו בה. יחליקו במורד סמלתה, גזרתה, זרדי גדעים. עץ נפול ביער, תלוי על בלימה. שערותיה תולה וגולם. עצה נשרה בדרך. סוד ומכמנה רקמו גבותיה לאחד. חדלות פיראון, קש ועוד קש, גבבה. אכזרית מכל המלכה. תודה. תודה רבה. יחתום את הטקס יותם, יחתמו בבלה, בשיר שאני מקווה יביע משהו מעבר לפורמליות של טקסים כאלה ואחרים.
לקווה שהשערים לשבועים ייפתחו, לחטופים, שבועים, משהו יותר מהר. תודה רבה לכם שטרחתם ובאתם בערב, ביום חג כזה, לזכור ולהזכיר ולהיזכר, ונקווה לבשורות טובות יותר. ביי.